שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק במשחק מטורף וקשה ברובלוק שנקרא Haunted Story. תקשיבו, הלכנו לחופשה באיזה בית מלון והתברר שהבית מלון הזה רדוף ושלדים שמנסים להרוג אותנו. בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק, אנחנו עכשיו הולכים לנסוע לבית מלון שלנו להתחיל את החופשה ונקווה שזו תהיה חופשה מענה, בלי בעיות, מה שנקרא. עוד שלפי השם של המשחק, יש לי הרגשה שהולכים להיות פה הרבה זומבים ודברים מלחיצים ומפחידים. נקווה שאנחנו נשאר בחיים. בכל מקרה, זאת העיר שהגענו אליה לחופשה. וזה הבית מלון, אז בואו ניכנס לבית המלון שנמצא פה, טלפורטר אינסייט. אוקיי, נכנסנו לתוך הבית מלון. ברוכים הבאים לחופשה שלכם. אוקיי, זאת החופשה שלנו. אני יכול לעלות היל. יש לי סקיל שמעלה חיים לכולם. המקום הזה מופעל עם הרבה דברים, עם הרבה סודות סודיים והרבה דברים מגניבים. וואו, אוקיי, אני מעלה אחד חיים עם החצוצרה שלי כל פעם. כל כמה זמן זה מתרוקן, אין לי מושג. Your fear bar at the bottom, אוקיי, למטה בצד שמאל שלנו fear bar, זה מראה כמה אנחנו פוחדים. כרגע אני כמעט הכי פוחד, אבל אני בשלב 1 מתוך 3. איך אנחנו, מה אני אמור לעשות, אני לא יודע. אין לי מושג, יש פה שף אחד שנרדם, הלו, קום לעבוד, אני רעב, אתה צריך להכין לי אוכל. אנחנו רעב, מה עוד יש פה לעשות? אפשר לעלות, יופי, מעלים לנו חיים עם הסקיל הזה. מה אפשר לעשות פה? אני לא יודע. יש פה live like stuff. אוקיי. Click the wire, you will be timed, you cannot quick, אוקיי. יש פה איזה משימה שצריך לעשות. אוקיי, אני צריך לעשות את זה ביחד. הבנתי, ואז אנחנו מחברים את החשמל וזה בעצם פותח את הדלת. יש, הצלחנו לפתוח את הדלת. אוקיי, אנחנו לא פוחדים בכלל, יש לנו פיר בר כמעט עד הכי נמוך. בואו נעלה קצת חיים. אוקיי, אנחנו צריכים לאכול תכף, המלון מכין לנו ארוחה. אוקיי, השפר, השפר, הוא מכין לנו אוכל, איזה יופי. ולמה חשוך פה כל כך? מישהו חיבה את האור? לא יודע אם מישהו חיבה את האור או לא, אבל יכול להיות שמישהו חיבה את האור. Let's listen to radio, יש פה רדיו עם ברודקאסט. איפה הרדיו נמצא? פה זה חדר רדיו, אומייגאד, אוקיי, זה הרדיו. יש פה emergency broadcast, אוקיי, חירום, משהו חירום. עשו סקיפ, אז אנחנו לא יודעים למה קורה, אבל לנורא משהו עם זומבים משתלטים על העיירה. אנחנו צריכים ללכת לישון, יש פה עוד דבר כזה, מה קורה פה? אופיר בר, אוקיי, מצאתי איזה מסור או משהו כזה. You have a drill. אוקיי, יש לי איזה מקדחה. מה אני עושה עם המקדחה? אין לי מושג מה אני עושה עם המקדחה. אבל אנחנו צריכים ללכת לישון בחדר שלנו. אז בואו נלך לישון. איפה החדרים? לאיפה אנחנו הולכים לישון? למעלה? לפי דעתי עולים למעלה. אוקיי, זה משגר אותנו, נכון? אוקיי, מה זה הדבר הזה? יש פה משהו ירוק. אוי, יש פה משהו ירוק, מוריד לנו חיים? מה זה הדבר הזה? אוי, זה מוריד לנו חיים, אסור לדרוך על זה. אוקיי, אנחנו חייבים לסגור את הרדיו וננקה את זה מחר. איפה הרדיו נמצא? אני לא יודע איפה הרדיו נמצא. הנה הרדיו נמצא, אוקיי. אוקיי, חיביתי את הרדיו. סוף סוף יש קצת שקט. עכשיו אנחנו צריכים... אין זמן למשחקים. אנחנו צריכים עוד חיים. אנחנו צריכים לעלות חיים. ירד לנו חיים קצת מהדבר הזה. אוקיי, אנחנו צריכים לנקות, ללכת לישון או לנקות. אוקיי, אנחנו הולכים לישון עכשיו, ועכשיו אנחנו צריכים לפי דעתי לנקות פה את כל הדבר הזה. עוד פעם, השף נרדם, הוא כל הזמן נרדם.
אוקיי, אנחנו צריכים לנקות את הבלגן מאתמול בלילה. אז בואו נלך לנקות. איך אנחנו מנקים? ג'אניור קלוזט, אנחנו צריכים למצוא את הניקיון בבלו רום, בארון של השירות. איפה הארון של השירות? פיינד דה קי. אוקיי, יש מפתח בדיינינג רום. אוי, אוקיי, אנחנו צריכים למצוא את המפתח. בואו למטה נמצא את המפתח, ואחרי שנוכל למצוא את המפתח, נוכל לנקות פה את כל הג'יפה הזאת. המפתח אמור להיות פה איפשהו. איפה המפתח אמור להיות? הנה המפתח, מצאנו את המפתח. מצאתי את המפתח, עכשיו נכנסנו לתוך הארון. בואו ניקח כזה לנקות, בואו ניקח לנקות את הכזה. אנחנו צריכים לנקות רצפה, לנקות פה את כל הג'יפה, חייבים לנקות את כל הג'יפה בלי לגעת בזה. כל הרצפה פה מטונפת ומלוכלכת. עדיף לרפא חיים עם החצוצרה שלנו, ואנחנו צריכים דחוף לנקות פה את כל הדבר הזה, קלין אפ. חייבים לנקות הכל מהר, זה מוריד לנו מלא חיים. ובואו נראה אם אנחנו נוכל לסיים לנקות הכל. יש פה איזה קוד או משהו, משהו עם שלושה מספרים אולי, איזשהו קוד. מה זה הפינק רום? חדר ורוד. אוקיי, יש פה חדר ורוד, פה חדר ירוק וחדר צהוב. בואו נרד למטה, ננקה גם למטה. גם למטה יש פה מלא בלגן, מלא לכלוך. צריך לנקות גם למטה את כל הדבר הזה. אוקיי, יש לי איזה שתי ספינים שאני יכול לבחור קלאסים. יש פה כל מיני קלאסים שאפשר לשחק איתם. אוקיי, אנחנו ניקינו הכל, קיבלתי בדג'ט על זה שניקיתי הכי טוב פה מכולם. המלון עכשיו נראה נקי, עשינו את רוב העבודה, אני ואיתמר, אנחנו המנקים הכי טובים. בואו נעלה קצת חיים. מעלה חיים אחד כל פעם. מה עושים עכשיו? מה אנחנו אמורים לעשות? אוי, מה קורה פה? עוד פעם חושך. already night time, אוקיי, משחק לילה, אנחנו צריכים לפי דעתי ללכת לישון. This hasn't been, עד עכשיו לא נהנו בכלל מהחופשה, רק נשארנו לנקות פה. There is no way the hotel is haunted. המלון הזה רדוף, אני אומר לכם, המלון הזה רדוף. We let up soon, grab and sit. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת לאכול. בואו נלך לבחור כיסא למטה בחדר אוכל. אנחנו צריכים ללכת לאכול אוכל, אנחנו רעבים, עבדנו קשה, ניקינו פה את כל הבית מלון. השף ער, אוקיי, השף ער, אוקיי, מה קורה פה? אימאלה, יש משהו במקרר. יש פה משהו במקרר, אימאלה! אימאלה, מה זה הדבר הזה? לא, יש משהו במקרר. הצילו. הצילו, יש משהו במקרר. מה זה הדבר הזה? אוקיי, יש גולגולת בתוך המקרר? מה? אוקיי, למה היה רגע גולגולת בתוך המקרר? אומייגאד, אוקיי, the undead, המתים הגיעו, לפחות הם לא התקפו אותנו הלילה. אנחנו מקווים מאוד שהם לא התקפו אותנו הלילה. בואו נלך לישון כולם ונחכה למחר, בתקווה שאנחנו נשרוד את הלילה ולא נמות. אז בואו נלך לישון. בואו נלך לישון, אין לי מושג איפה כולם. אין לי מושג איפה כולם, אנחנו נרפא קצת חיים. טוב, בואו נלך לישון. אוקיי, אני יכול ללכת לישון פה. לישון מעלה חיים? לישון מעלה לי חיים אולי? אני לא יודע. אין לי מושג אם זה מעלה לי חיים או לא. אוקיי, הלכתי לישון. הלכתי לישון, יש לי כסף, אני לא יודע מה אני עושה עם הכסף הזה. אומייגאד, איפה אנחנו? לא, מה קורה פה? מה קורה פה? דומיין? מה קורה פה? כל השכונה נהרסה. אוקיי, הוא חיכה להיפגש איתנו? מי חיכה להיפגש איתנו? סקלטונס, קינג אוף דה אנדד, זה המלך של המתים. אוי בבוי, קוראים לו סטיב, המלך של המתים. איפה אנחנו? You keep coming here. הבית מלון שלו, הוא אומר שהבית מלון שלו. I will one day rule this world. אוקיי, יום אחד הוא ישתלט על העולם. אומייגאד, יום אחד הוא ישתלט על העולם. enough talking. הולכים להתקיף אותנו. איך אנחנו מתקיפים אותם? איך אנחנו הורגים אותם? אני לא יודע.
אנחנו צריכים להרוג אותם. איך אנחנו מתקיפים אותם? אין לנו שום דבר להתקיף איתו. אנחנו צריכים אנשים שיתקיפו. אין לנו כאלה שמתקיפים. אנחנו הולכים למות. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לנצח אותם. מקודם לא היה לנו נשקים. עכשיו אני יכול לזרוק פה פצצה, והפצצה תהרוג את כל המפלצות. בואו לפה, בואו אליי. בואו אליי, והם יוכלו להתקיף את המפלצות נראה לי. אני חושב שזה מספיק כדי... אוקיי, אנחנו חייבים להרוג אותם. אנחנו חייבים להרוג אותם! כמה כאלה יש לי? תקשיבו, איפה... כמה זמן לוקח לפצצה להיות? אני לא יודע. חשבתי שהפצצה תהיה יותר טובה. חשבתי שזה יותר חזק. בואו אליי. הם צריכים לבוא אליי כדי שהמפלצות יבואו. אני צריך שהם יבואו אליי, שהמפלצות יבואו. אוקיי, ויש פה עוד אחד ש... אוקיי, הצלחנו להרוג אותם. אופי, ניצחנו את המפלצות. אבל הוא אומר שאנחנו לא נשאר בחיים לאורך הרבה זמן. אני לא יודע למה. אין לי מושג למה, אבל... מה הוא רוצה שנעשה? לאן הוא רוצה שנלך? אוקיי, איפה אנחנו? מה קורה פה? לאן הלכנו? איפה אנחנו? בוקר טוב. היה לנו חלום טוב. היה לנו חלום... זה חלום טוב. זה היה חלום... חלום קשה. שזה היה חלום קשה. יש לנו יום ארוך, וגם השף פה הוא עדיין ישן. כל היום הוא ישן. משהו מוזר בדלת של החלון, בדלת של ה... יש פה סוויץ'. יש פה איזה סוויץ' פה. מה זה עושה? זה עושה איזה משהו. אוקיי. זה פתח את הדלת ל... זה פתח את הדלת לגרייביארד. בואו נלך לבית קברות, חברים, בואו נלך לבית קברות. אוקיי, הלכנו לבית קברות עם מלא. אוקיי, העיר הזאת הייתה היסטוריה, יש פה איזה אחד עם צהוב, משהו צהוב כזה. יש פה אנשים שאיבדו את החיים שלהם פה. וואו, אוקיי. תקשיבו, זה נראה מוזר. שוקולד צ'יקן בורגר, אנחנו צריכים למצוא פה מרכיבים. שוקולד, שוקולד, אוף והמבורגר. שוקולד, אוף והמבורגר, וואו. איך אנחנו מוצאים את הדברים האלה? איך אנחנו מוצאים את הדברים האלה? אין לי מושג, אולי אנחנו צריכים לקנות משהו? סטיב הוא, זה המלך של ה... נראה לי הוא בא להרוג אותנו תכף. נראה לי יש פה איזה בוס תכף שבא. אוקיי, יש פה כאלה של להתקיף. יש פה כאלה שאפשר להתקיף איתם. אוקיי, יש פה כאלה שאנחנו יכולים להתקיף איתם עכשיו. ברגע שהם יבואו, אם יבואו אנשים, אפשר להרוג איתם. אומייגאד, אומייגאד, מה קורה פה? אומייגאד, אוקיי. יש פה מלא זומבים עכשיו. מלא, יש פה מלא זומבים. תשארו ביחד. תשארו ביחד ותהרגו אותם. תהרגו אותם, תהרגו את הזומבים, אנחנו חייבים להרוג אותם. מהר מהר תלחמו בהם, יש לי פה פצצה, אנחנו חייבים להרוג את כולם, תהרגו את כל השלדים האלה, אנחנו חייבים להגן על, על הפסל, חייבים להגן על הפסל, אנחנו צריכים להגן פה על הפסל ולא למות, אם הפסל ירד לו חיים, מצב רע, אסור שירד חיים לפסל הזה, אוקיי, עדיין עומד. צריך להגן על הפסל. הוא לא לקח דמג' בכלל. אנחנו צריכים להגן על הפסל. לא הצלחתי, אוקיי. יש לו 1000 חיים. אוקיי, תשארו פה. רגע. הצלחנו? אוקיי, הצלחנו להגן על הפסל. אוקיי, זה היה קשה. אבל יש עדיין, יש עדיין, העיירה עדיין קיורס, איך אנחנו עוזבים את המקום הרדוף הזה? כל העיירה פה רדופה,
מחר אנחנו צריכים לעזוב את ה... מחר אנחנו צריכים לעזוב את המקום וללכת. יש פה איזה משהו של דריל, אני לא יודע מה אני עושה עם זה. אני אמור לחפור עם זה איזה משהו כזה, אני לא יודע לאיפה אני אמור לשים את זה. יש לי הרגשה שזה יכול לעשות משהו טוב, משהו לחפור איתו. אני לא יודע, אני לא יודע מה אני אמור לחפור פה. אין לי מושג, אבל אנחנו צריכים בכל מקרה לעלות למעלה כדי לישון. ואיבדתי את הדריל, לא, עדיין יש לי את הדריל? כי עדיין יש לי את הדריל. מי גד, מה קורה פה? איפה אנחנו? העבר, הגענו לעבר, זה המיור בראון, the old protector, זה מי שהגן על העיר פעם שעברה. אני לא יודע מה אני עושה עם הדריל הזה. יש לי פה איזה דריל או משהו. יורד לנו חיים כל שנייה, למה יורד לנו חיים? למה יורד לנו חיים? אני לא יודע, זה דריל, אין לי מושג למה ירד לי חיים. Death or life, אוקיי, לחיות או למות זה בידיים שלנו. אומייגאד, אוקיי, אנחנו צריכים למצוא את הנשמות, ולמצוא את הנשמות, אוקיי, ללחוץ על הנשמות. זה לא סולס, אוקיי, זה נשמה עבודה. אוקיי, פה יש נשמה עבודה. אוקיי, פשוט ללחוץ על כל הנשמות העבודות, וזה יחזיר את ה... יחזיר את הנשמות לתוך הדבר הזה, לתוך האנרגיה הזאת, וזה יוכל להשמיד את ה... את המקום, את כל המפלצות שהן בעצם עכשיו עושות להרוג אותנו. אנחנו צריכים לקחת, למצוא פה את כל הנשמות העבודות. אני לא יודע כמה יש, אין לי מושג כמה יש, אבל נראה לי שהשגנו את כולם. יופי, השגנו את כולם. אוקיי, מצאנו את כל הנשמות העבודות והחזרנו את השלווה של העיירה, בעצם את השלווה של העיירה. אנחנו צריכים לחזור עכשיו לעולם האמיתי, בחיים לא לשכוח אותנו. בחיים לא לשכוח אותם. מה קורה פה? לאן אנחנו אמורים ללכת? פיינלי מורנינג, סוף סוף. כן, היה לנו הרבה חלומות מוזרים במקום הזה. הרבה מאוד חלומות מוזרים. אבל בואו נראה אם אנחנו יכולים לברוח מפה. החופשה שלנו כמעט הסתיימה. Get inside Jonathan Rome. אוקיי, אנחנו צריכים ללכת למעלה, שמענו רעש. היה פה איזה רעש מוזר. משהו נשבר בחדר של השרת. רגע, אני אקח פה את הכסף. מצאתי כסף, $2. היה פה איזה רעש מוזר, מה קרה פה? אומייגאד! אוקיי, הם הגיעו דרך המראה. יש פה איזה פורטל או משהו, ברוק דה ג'ניטור מירור, אומייגאד, יש שם איזה חדר או משהו. אנחנו צריכים לקחת את הדחפור למטה ולהביא אותו לפה. אוקיי, לפי דעתי אני צריך לקחת את הדחפור, אז אני הולך להביא את הדחפור ולשבור את זה. אומייגאד, יש שם סקלטונים, יש שם עוד אנשים, הם ישנים בתוך המלון, אנחנו חייבים להשמיד אותם. מה שקרה, ישנים בתוך המלון. ככה הם התקיפו אותנו, זה המקום החסה שלהם. אוקיי, אנחנו עכשיו צריכים לעלות למעלה. כל פעם שאני סוחב את זה יורד לי חיים. אוי אוי אוי, הבנתי. הבנתי, כל פעם שאני סוחב את הדבר הזה יורד לי חיים. חייבים, אוקיי, הבאתי את זה לפה. הבאתי את זה לחדר הצהוב, מה זה עשה? אוקיי, לא יודע, זה חפר שם איזה משהו. אוקיי, לא הספקתי לקחת את זה, רציתי לראות מה יש בחדר הצהוב. אוקיי, אנחנו יכולים להרוג אותם? אנחנו יכולים להרוג אותם, תמותו, תמותו, אנחנו צריכים להרוג אותם, עם מלא, אוקיי, רק שהם ימותו, רק שאני לא ימות, אנחנו צריכים לחסל אותם לגמרי, לחסל אותם לגמרי, שלא יתקיפו אותנו ושלא יתקיפו אנשים אחרים בבית מלון הזה. עכשיו ה-Yellow Room Open, אוקיי, הצלחתי לפתוח את החדר למעלה, אני רק רוצה לראות מה יש בחדר למעלה. טוב, אנחנו עדיף לעזוב בלילה. אומייגאד, אוקיי, החדר הצהוב נמצא פה. מה יש פה בחדר הצהוב? יש פה איזה achievement או משהו שעשיתי. אני אוהב flower, השגתי איזשהו צמח. אין לי מושג איזה צמח השגתי. אבל זה החדר שלי, אני פתחתי אותו בכוחות עצמי, לבד. מה אני עושה פה? אנחנו צריכים לעזוב את המקום הזה, כי הוא ממש רדוף רוחות. אין לי הרבה חיים. אני לא יכול לקום, אני לא יכול לקום, get some rest, אנחנו צריכים
אני לא יכול לקום מהמיטה, המיטה הזאת מגנתה אותי, אני צריך להישאר בלילה. אוקיי, אני נעלמתי. לא, אוקיי, חזרתי לחיים. אוקיי, נעלמתי. אבל אנחנו צריכים לחכות שיעבור יום בעצם. אוקיי, you can't sleep right now, אוקיי. אנחנו צריכים לחבות את הרדיו עוד פעם. בואו נלך לחבות את הרדיו. בואו נלך לחבות את הרדיו, כי הרדיו מאוד רועש ואנחנו לא יכולים לשום. Oh my god, יש פה בוסי מלא, אוקיי, הוא מתפרק והוא חוזר לחיים. Oh my god, מה זה הדבר הענק הזה? מלא, אוקיי, it's a big skeleton. אנחנו צריכים להרוג אותו מהר. מהר, תהרגו אותו. מהר, תהרגו אותו. חייבים להרוג אותו. Oh my god, אוקיי, הוא מוריד לנו חיים. אני לא יודע, אנחנו מורידים לו חיים, הוא מוריד לנו חיים, אני מתקיף אותו בכל הכוח שלי. אני מתקיף אותו בכל הכוח, the mini boss is asleep, quick attacking, אוקיי, עכשיו הוא ישן? עכשיו הוא ישן, עכשיו? מה הוא עושה עד עכשיו? אוקיי, תקשיבו, הוא קשה. הבוס הזה, אחד הקשים, יש, הצלחנו להרוג אותו. הצלחנו להרוג את הבוס, אוקיי. זה לא נראה לי זה היה הבוס הכי קשה, אבל נראה לי שהצלחנו. הם לא התקיפו אותנו יותר אף פעם. אם אנחנו נברח מפה, יש פה איזה רדיו משהו? אוקיי, אנחנו will defeat the skeleton Steve. אנחנו צריכים להרוג את הבוס הראשי, זה לא היה הבוס הראשי חבר'ה, זה היה מיני בוס לפי דעתי. אנחנו צריכים חיים. חיים! אנחנו צריכים לרפא חיים. חייב לרפא חיים. איך אני, מה אני עושה עם הכסף? כן, יפה, לרפא חיים. אוקיי, זה היה מאחרון. זה היום האחרון. זה הבוס. יש לנו כמה דקות להתכונן, לא לבזבז את זה. אוקיי, אסור לנו לבזבז את הזמן. אנחנו יכולים לקחת פה משהו. מה אני עושה עם הכסף? יש לי כסף הרי. אני לא יודע מה אני עושה עם הכסף. אני יכול... בואו נלך שנייה בחוץ. אולי אני יכול לקנות משהו בכסף. כדי לא יודע מה אני, יש פה חנות, אוקיי, אני יכול אולי לקנות חיים. אני יכול לקנות חיים, הנה יש פה חיים כאלה שאפשר לרפא. זה עולה 20. לא, אין לנו כסף בכלל, אין לי כסף. אין לי כסף בכלל. היינו צריכים להשיג כסף, לא מאמין. אוקיי, בואו ננסה להשיג כסף. אני רוצה כסף. איפה, אם הייתי כסף, איפה הייתי, איך הייתי יכול לרפא, איך אני יכול להשיג כסף? הייתי צריך להשיג כסף, $20 בשביל הדבר הזה, וואו, אוקיי. בואו נחפש כסף, אם אני, יהיה לי זמן למצוא כסף, לא יודע, יש לי רק $4. יש לי רק $4, לא נראה לי שזה מספיק כסף. אוקיי, אוקיי, לא הספקתי לקנות את זה. טוב, לא נורא, לא נורא. אין לנו כסף, אוקיי, אנחנו צריכים למצוא דרך להגיע לבסיס שלהם. זה חייב להיות בתוך המלון. אוקיי, לפי דעתי זה מפה. לפי דעתי יש פה איזה מעבר בתוך המלון. איך אנחנו יכולים לעבור פה? צ'ק אפסטרס, אוקיי, זה משהו למעלה. אנחנו מפספסים משהו למעלה. בואו נעלה למעלה ונבדוק מה אנחנו מפספסים. צ'ק אאוט הברודס. אוקיי, יש פה עוד כסף. כל פעם שבאים אפשר להשיג כסף ואז להשיג חיים ככה. הבנתי. יש פה איזה קוד, אוקיי? אנחנו צריכים לשים פה קוד. קוד עם 3 מספרים. אנחנו צריכים... מצאתי חדר סודי, אבל יש פה... קוד עם 3 מספרים. איפה אנחנו משיגים את 3 מספרים? אולי זה 3, 4, 5? לא. We need to break the door down. אנחנו צריכים לשבור את הדלת. Take bombs from the bomb bag and place them in front of the boarded. Some bombs left inside the boss bag. איפה הבוס בג? Drop the leftover free bombs. And... אוקיי, יש 3 פצצות, אבל איפה השלוש פצצות נמצאות? מלא. אני לא יודע איפה השלוש פצצות נמצאות. נראה לי הן נמצאות למטה. אולי הן נמצאות למטה השלוש פצצות. לאן אני הולך? אני לא יודע, אני חושב שהם למטה, יש מצב שהם למטה. אנחנו נלך לבדוק אם יש פה 3 פצצות. אולי פה, אולי פה יש איפשהו
שם פצצות שאנחנו יכולים לקחת. לא, אז איפה הם אמרו? הם אמרו שזה בתוך... אמרו שזה בתוך הארגז, הנה זה פה, אוקיי. אנחנו צריכים לקחת את הפצצות מהר מהר ולשים אותם בדלת. אנחנו צריכים לקחת את הפצצות ולשים אותם בדלת לפני שהם יתפוצצו. לפני שהם יתפוצצו, אני לא יודע אם אני היחידי שלקחתי פצצות או לא, אבל אנחנו צריכים לשים שלושה פצצות סך הכל. צריך להיזהר שהם לא יתפוצצו. אוקיי, שמתי פצצה אחת, צריך עוד שלוש פצצות. צריך עוד שתי פצצות, בואו נראה אם הם הצליחו לקחת את הפצצות או שאני אעשה את כל העבודה הקשה בעצמי. אולי אני אעשה את כל העבודה הקשה בעצמי. אוף, כנראה הם מפחדים לגעת בפצצות, אז אני אעשה אותה בעצמי. הם כנראה בוודאות פוחדים להתפוצץ, את האמת שזה מאוד מלחיץ לגעת בפצצות האלה. אז נשאר לי עוד... אוקיי, אוקיי. עוד פצצה אחת! נשאר לנו עוד פצצה אחת לקחת. אני אעשה את זה... איפה הפצצה האחרונה? הנה... הפצצה האחרונה! יופי, בואו נלך לשים את הפצצה האחרונה, נפוצץ את הדלת ואז נוכל להילחם במלך של השלדים. זה אמור להיות אחד מהבוסים הכי קשים ברובלוקס. אני לא יודע אם אני אצליח לעשות את זה. אני מקווה שאני אצליח. הופה, אוקיי. תברחו! תברחו, זה הולך להתפוצץ! תברחו! אומייגאד, אוקיי, זה הולך להתפוצץ. פוצצנו את הדלת, אומייגאד, מה הולך פה? מה קורה פה? אוקיי, אנחנו צריכים להיכנס לבפנים. אנחנו צריכים להיכנס לבפנים עם מלא. מה זה המקום הזה? וואו, זה שב אותנו בתוך פורטל. מקום כזה... אוקיי. לא, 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 אוקיי. כמעט מתתי, אוקיי. אסור לנו להתאפס. אסור לנו להתאפס פה. אומייגאד, יש פה איזה יד אחת. צריך לברוח. לא, לא, לא. איך אנחנו מצילים אותו? צריך להציל אותו. אוקיי, אנחנו צריכים לעבור פה את הדבר הזה. וואו, מה קורה פה? איך עוברים את זה? איך עוברים את זה? וואו, אוקיי, you returned. Best choice, אנחנו חייבים להילחם בהם. להילחם בהם, אנחנו צריכים לקפוץ פה את הדבר הזה. וואו, אני לא יודע אם נצליח לעבור. אני מקווה שנצליח, רק כשהם לא ימותו. רק כשהם לא ימותו, בואו, מהר, מהר, תעלו למעלה בלבה, תעלו למעלה בלבה, מהר, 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 אל תמותו. אל תמותו, תקשיבו, המקום הזה קשה מאוד. הדבר הזה אחד הקשים. זה הובי אחד הקשים שיש, אבל הצלחנו לעבור. אוקיי, יש פה איזה בוס. יש פה איזה בוס מטורף שאנחנו צריכים לעשות אותו. תקשיבו, זה מטורף המקום הזה, ויש פה בוס אחד המפחידים. איפה כולם? אוקיי, נראה לי שכולם הגיעו. אוקיי, בואו נחכה לכולם. איפה כולם? אנחנו צריכים... אוי, אוי, מישהו מת. סלופי מת, אוקיי, יש פה עוד אחד שמנסה להגיע. בואו נרפא קצת חיים. אוקיי, הוא חזר לחיים, הוא חזר לחיים. אוקיי, בואו נחכה לו. בואו נחכה לכולם שיבואו. יאללה, יאללה, אין לנו את כל היום. אין לנו את כל היום. אוקיי, מנסים להגיע לפה. אומייגאד, אוקיי, מה קורה פה? יש פה מפלצות? אוקיי, זה שלנו. מה זה הדבר הזה? אוקיי, אנחנו צריכים... איפה כולם? כולם הגיעו? יופי. מה קורה פה? אני לא יודע. You made this far. עכשיו זה הבוס הכי קשה במשחק. אוקיי, מה אנחנו צריכים לעשות? הגענו עד לפה. דבר האחרון שיכול לעשות זה לגמור אותנו בעצמו. אוי אוי אוי. אוי אוי אוי. אוי, זה המלך. זה המלך של השלדים, של ה-Undead. תקשיבו, אומייגאד, אומייגאד. אוקיי, אנחנו חייבים להרוג אותם. אנחנו חייבים להרוג אותם, אני אלחם בהם עד המוות. אין לי גם חיים, אבל לא נורא, אני לא מפחד למות. בהכי גרוע, הלך המשחק. חייבים להשמיד אותם, מהר, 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 צריכים להשמיד את כל השלדים האלה. אני לא יודע איך אנחנו הורגים את הבוס, אין לי מושג מה אנחנו עושים. איכשהו יש פה דרך להתקיף אותם, אני פשוט לא יודע איך. אני לא יודע איך. אוקיי, הרגנו את כולם. Want all the money in the world. אוקיי, הוא רוצה להביא לנו את הכסף. לא, זה לא, אנחנו לא רוצים כסף. זה פצצות, צריך לברוח מהם. אנחנו לא רוצים כסף. זה מלא, אוקיי. הוא מנסה להרוג אותנו בדרך הזויה. לסרוק עלינו שטרות של דולרים שמתפוצצים.
אוקיי, בואו נקווה שנצליח לשרוד את זה. איך אנחנו משמידים את הבוס? אנחנו צריכים לדעת איך להשמיד אותו. Let's see how you handle a bite from the king. אוקיי, אנחנו הולכים ביס מהמלך. Oh my god, אוקיי. המלך בא להרוג אותנו. איך אנחנו משמידים אותו? איך אנחנו משמידים אותו? אני לא יודע, אנחנו פשוט צריכים לברוח ממנו. לדעתי אנחנו צריכים לברוח ממנו. הוא פשוט רץ פה בלי הפסקה. אנחנו חייבים לברוח ממנו. אם עלה, מה קורה פה? מה קורה פה? המלך הזה אחד הקשים. זה מלך שהוא אחד הקשים. Activate the red. אוקיי, the red. האדום, האדום, האדום. אנחנו צריכים להפעיל את זה. צריכים להפעיל את זה מהר, מהר, מהר. אוקיי, הפעלתי את זה. יופי, יופי, הוא התעייף. מה קורה פה עכשיו? אנחנו יכולים להרוג אותו? אם אנחנו יכולים להרוג אותו, אפשר להשמיד אותו? אני לא יודע. אפשר להרביץ לו? מורידים לו חיים? לא, אוקיי. אומייגאד, מה קורה פה? אוקיי, הוא התפוצץ. הוא התפוצץ? אוקיי, הכל מתפוצץ. אוקיי, זה היה האדום. נשאר לנו עוד שלושה כאלה. עוד שלושה ריבועים שאנחנו צריכים להשמיד אותם. נשאר עוד שלושה. צריך לברוח מהם. לברוח מהפצצות האלה. אחרי זה הוא מזמן עלינו מפלצות לפי דעתי. טוב, נשאר לנו עוד שלושה ריבועים שאנחנו צריכים לעשות. מקווה שאנחנו נצליח ולא נמות. אני לא יודע אם יהיה פה עוד מפלצות שנצטרך להרוג או לא. אוקיי, צריך לברוח ממנו. אנחנו צריכים לברוח ממנו כשלא יהרוג אותנו. אסור לנו לתת לו לפגוע בנו. אוי אוי, מישהו מת. מישהו מת, לא, הם מתים פה כמו זבובים. למה הם לא בורחים? למה הם לא בורחים? זהירות, זהירות, אל תמותו, אל תמותו. אוקיי, עכשיו איזה צבע הוא רוצה שנשמיד? איזה צבע הוא רוצה שנשמיד? אני לא יודע, בלו שארד, בלו שארד, זה הבלו שארד, נכון? זה הכחול, כן, זה הכחול. יופי, זה הכחול. יאללה, מהר, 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 תשמידו אותו. זה נראה לי לבן, או שזה כחול, לא יודע, זה לבן וזה ורוד או משהו כזה, נכון? או שטעיתי, כן, נראה לי, אני חושב שכן. אומייגאד, מה קורה פה? מה קורה פה? אנחנו צריכים להרוג אותו. אוקיי, הם הולכים להתקיף אותנו עכשיו. איפה הנה השלדים. אוקיי, בואו נביא אותם לפה. בואו ננסה להרוג אותם מהר לפני שהם יהרגו אותי. אני לא יודע אם יש פה עוד אנשים שיכולים להתקיף חוץ ממני. אני לא יודע אם יש פה עוד אנשים. יכול להיות שכן. אבל בינתיים אני מתקיף אותם בעצמי. אני תכף מת. אני לא רוצה למות. אני מנסה לברוח מפה. מעניין אם עוד אנשים יכולים להתקיף פה. נראה לי שלא. נראה לי שאני נלחם בהם לבד. אוקיי, הצלחתי להרוג אותם לבד. עכשיו אנחנו צריכים לברוח ממנו עוד פעם. וואו, תקשיבו, זה אחד הבוסים הקשים. אין לי חיים בכלל. ולא נראה שהם עוזרים לי להילחם. לא נראה שהם עוזרים לי להילחם. נשאר לנו עוד פעם אחת. אני מקווה שאני לא אמות. אני מה זה מקווה שאני לא אמות? אוקיי, נראה לי עכשיו זה הסגול. אני חושב שזה הסגול עכשיו. אם הוא יתעייף זה הסגול. או שזה הסגול, או שזה הלבן, או שזה... אני לא יודע מה זה. וואו, אוקיי, ווייט שארד, אוקיי, זה הלבן, זה הלבן. מהר, זה האחרון, עכשיו זה האחרון והוא מת. עוד אחד, והוא מת. עוד פעם אחת הוא מת, וואו, עכשיו זה הכי קשה. עכשיו זה הכי קשה כי זה הסגול. וזה אמור להיות הכי קשה. אני מקווה שנצליח, אוקיי, בואו נבדוק. בואו נבדוק, אוקיי, הם הולכים להתקיף אותנו עוד פעם. אנחנו צריכים לברוח ממהם. אוקיי, שמתי פה את הפצצה, בואו אליי. בואו אליי, אלון, בואו אליי, בואו אליי. אוקיי, ננסה להתקיף אותה מהר לפני שאנחנו נמות. ננסה להוריד להם את כל החיים. כן, נשאר לו פה עוד חיים, אבל בואו אליי, בואו אליי, שההתקפה שלי גם תוריד לו חיים. הם מוריד לו חיים, אין לי חיים, אני תכף מת. אין לי חיים, אני לא רוצה למות, הלו, חבר'ה, אין לי חיים. אוקיי, בואו ננסה להרוג אותו בלי למות. אוקיי, תמות! תמות, מי ימות קודם? אני הוא. אוקיי, הצלחנו. הצלחנו, אני עם אפס חיים. אפס חיים, תקשיבו, אני עם אפס חיים. יש לי חיים אדומים. אני תכף מת. זה השלב האחרון. אני מקווה שאנחנו לא נמות ונצליח לנצח את זה. לפחות מישהו מאיתנו יצליח לנצח את הבוס.
אוקיי, זה בוס קשה רצח, במיוחד שאם אין לכם אנשים שנשארו בחיים שהם יכולים להתקיף, אתם תמותו, כי אתם חייבים מישהו אחד לפחות שיצליח להתקיף כדי לנצח. זה האחרון, יפי, זה האחרון. ולפי דעתי הצלחנו לנצח את הבוס. יש! חבר'ה, הצלחנו לנצח את הבוס. for now? מה זה אומר for now? אני יכול לשבת על הכיסא של המלך? לא? אוקיי, אני יכול לקחת את your two week. אני יותר מדי... אוקיי, יש פה איזה סוף רע שאפשר לעשות לפי דעתי. אני יותר מדי חלש בשביל לקחת את הכתר. אוקיי, אין לי איך לקחת את הכתר, אני מצטער. will be picking up shortly. אשכרה, אני לא יכול לקחת את הכתר כי אני חלש מדי, אבל יש מצב שאנשים יוכלו לקחת את הכתר הזה ואז לנקום בנו. להפוך למלך, אני לא יודע. אוקיי, זה היה good ending, קיבלנו את ה-good ending. בגלל שבעצם אף אחד לא לקחת את ה... זה, וואו, אוקיי. הנשמות יכולות סוף סוף לחיות בשקט ובהרמוניה לבינתיים. אשכרה, הצלחנו לנצח את המלך של השלדים. עד שזה היה באמת קשה בטירוף. בכל מקרה, חברים, זה היה המשחק. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו, תעקבו אחרי הערוץ אם אתם רוצים לשחק במשחק הזה בעצמכם. משאיר לכם קישור למטה. אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.